יאללה, תלוי איך אני ארגיש. עקרונית אין לי התנגדות לשום דבר. תלוי. כן. אני לא חושב שזה ממצה. כן, רק אתה צריך, אם אתה מרגיש יותר טוב, לעשות כל מיני סידורים. ברור, אני אעשה סידורים. לגן דברים, אתה חייב. אני אעשה סידורים בלי קשר. ברור, ברור, אני... כל מה שאפשר לעשות שזה לא... רשויות בשליטה. איזה רשויות בשליטה? נו, בחג התכוונתי. לא, אני לא כבר עושה, כן. בסדר. אני מאמין שיהיה בסדר. אני הולך כל הזמן, כאילו אני לא עושה את זה הרבה, אבל אני יכול ללכת. לא, אתה צריך גם קצת לנסות הליכה, לא יודע, לא קילומטרים, אבל קצת ללכת. טוב, תדבר מחר. מה? נכון, נכון, ברור. נכון, אני רוצה לבדוק גם מה... כן, אני צודקת, וכן, צריך לעשות את זה, בדיוק. בסדר, עם הלך נשיקות, שבת שלום. שבת שלום, מוזיקות, תודה רבה. ביי.
Get out, get out. Go, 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 get you. Nice. בסדר, אז גם אני הייתי בידוד עכשיו. סבבה, אז בקי את רעבה, את רוצה שנזמין משהו? יש פה גם קצת אוכל.
אוקיי.